אנחנו משחקים בזה. של משחק. פשוט להיות שקט. אם אתם... אני מציע לכם על ערוץ של חבר שלי, טל וטל. זה ערוץ טוב. זה חבר שלי. באמת, תרשמו אליו. אני מציע על הערוץ שלו. חכו רגע. מה זה עושה? מה זה עושה? זה השטויות האלה. לא, תזזו לו את זה. תזזו לו את זה. טוב, בוא נשחק במשחק קטן. ויאללה. איפה? יש. יאללה, זהו. יאללה, קדימה. וואי, זה פשוט משחק אחר. וואי. זה פשוט... חייב לעבור את השלב הזה. חייב גם לקנות בן אדם. זה כבר ייגמר שנייה. או 3 שניות. או 4. לא. חשבתי שבאמת יכולה לבוא מכאן. איך הוא נראה? נראה כאילו בית. למה הוא לא היה אריה כזה מפלצתי? ואז נחש מפלצתי. אז קרח מפלצתי, או יש קרח מפלצתי. כן, זה טוב. אז ברגיל של זר. וואי. אבל איך? וואי. טוב. חכו רגע, אני שותה. חזרנו לכם, יאללה קדימה. איפה עושים? אוי, זה משהו מפלצתי. אם זה משעמם לכם, תגידו לי בתגובות פעמיים. אבל גם, אל תצחקו עליי. אני לא יודע איך עונים בתגובות. באמת, אני מאוד מודה לכם. תגידו לי. טוב. פשוט אני לא אדבר, כי אני לא יודע עוד גם מה להגיד. אוי, עברתי את השלב. לא! חכו רגע. עזרתי לכם. לא, רגע. לא, למה עשיתי את זה מההתחלה? זה יכול לעבור את השלב. גם ככה נפסלתי. מה? אבל הוא אמר לי. הוא אמר לפנות לי שמה. טוב.
טו, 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 טו. לא! אני מפסיד. טוב, אז כאן נסתיים הסרטון. אז יאללה ביי, תשימו לייקים. אני מקווה שנהנתם. אז יאללה ביי.